כי אחרת אדם מתייבש, ואי אפשר לקיים את הזריקה, דיינו שאדם מתייבש בתוך כמה שניות, כי מה, כמה זמן כבר לוקח, או הילוך, אם הוא שוחט על יד המזבח, אז אפילו הילוך שלו ברגל זה נקרע, אז כמה זמן זה לוקח? אוקיי, ימרס בדמו, יעשה את התדיר, ואחר כך יגמור את העינות תדיר. ככה, זה השתי הצדדים של הגמרא. הגמרא דנה פה ובסוף מביאה ראיה ממשנה בפסחים סמך א' עמוד א'. משנה בפסחים סמך א' עמוד א'. מה כתוב שם? כתוב שם, אמר רבה חברי דרבה של רבינה, שחתו קודם חצות, זה משנה בפסחים סמך א', אם שוחטים פסח לפני חצות, הוא פסול. מפני שנאמר בו בין ארבעים, קודם לתמיד, הרי למדנו גמרא בפסחים יאוחר דובור. מתי הוא שוחטים פסח? אחרי התמיד. הוא לא שמע בקולנו, שחט הפסח לפני התמיד. מה הדין? כשר, קורבן כשר. ויהיה ממרז בדומוי, צריך למרז בדם של הפסח, עד שיזרוק את הדם. דרך אגב, רואים מפה מהגמרא הזאת, שזריק את הדם של פסח, יש בזה חשיבס. הרי לכאורה, מה זה זריק את הדם? תמיד זריק את הדם זה דין של כפרה. יש דיון באחרונים, האם פסח יש לו כפרה? האם פסח בא לחפר? בפשטות לא. חטאת מחפר. ודאי. אשם מחפר. אפילו עולה מחפרת על איסור עשה. כידוע. אבל פסח? אמנם יש ברשי בכמה מקומות, בפסוח עם עין ובעוד כמה מקומות, שרשי אומר, ונסקפר באחר. ונסקפר, אבל זה לשון מושאל ברשי. אבל מה הדיון? אז יש דרך אגב בשיטה מקובצס, בכתובות, למד בייס עמוד א', בשם הרמב"ן, שהרמב"ן אומר, פסח, כיוון דאי כהרצוע הסדומים מחפרו. שיטה מקובצס, הנה פה, כדאי לראות בפנים, שיטה מקובצס על כסובס. לא בקוצ'ים, בכסובס. רמב"ן בכסובס בשיט מקובץ אסלמד בייס. הנה. יש באמצעת חמוש שכן מתירים חודוש. מה שאין כן בתומיד ופסח ושאר קורבנות ציבור, נמי מחפרים. מה שאין כן בפסח. ואיקי למימר, כי פורך קצת חומר לשאר קורבנות ציבור, אבל עומר ושתי הלחם לא עטו משום פרחו דפורך עלה בסומך. ופסח, כיוון דאיקי הרצוע סדומים, הרצוע זה נקרא זריקה, מחפרו, וצורכין ובדיקה, רמב"ן ז"ל, צורכין ובדיקה. דרך אגב, זה שיטם קובצס כסובס לב, למד בייס, בכסובס. דרך אגב, רבי יוסף אנגל, יש לו ספר שנקרא, אחד מהספרים שלו, יש לי אותו פה. אני לא אחפש אותו, אני לא זוכר. לא, אני לא מדבר על הספר הזה, אני מכיר את זה, יש לי אותו גם פה. קונטרס גבורה שמוינים. הקושייה עם 80 תירוצים. קושייה מפורסמת שהוא שואל על קושייה אחת, הוא חיבר 80 תירוצים, הוא קורא לספר קונטרס גבורה, יש לי אותו פה. הקושייה היא, הגמרא אומרת בזבחים ממזיין עמוד א', שיש שיטה בגמרא שגם בעלים מפגלים בקורבן. יש סוגיה בגיטין נ"ד, כהנים שפיגלו במקדש. כרגיל, מי מפגל? כהן מפגל. מה זה פיגול? חוץ לזמנו או חוץ למקומו. אם זה חוץ לזמנו, יש חיוב קראת, מי שאוכל את זה. על עצם להקריב קורבן חוץ לזמנו, עם מחשבה חוץ לזמנו, זה לאו. אם הוא אוכל, חייב קראת. חוץ למקומו זה לאו, אם הוא אוכל זה גם לאו, אין קראת, קראת רק בחוץ לזמנוי. יש רשי בבובקמה, הי עמוד א', שרשי אומר מפגל, הגמרא שם לגבי אובס נזיקים, אז כתוב רבחיה עומר, המשנה הראשונה, ארבע אובס נזיקים, השור, הבור, המוות והעבר. רבחיה עומר 13, רבוי שאומר 13, רבחיה עומר 24, אחד מה-24 זה מפגל, אומר רשי, מה זה מפגל, הי עמוד א' בבובקמה, שוחט, שלומים לשם חטוס, פלא פלוי עם הרשי הזה, זה נקרא שלא לשמוע, זה לא נקרא מפגל. אז עומדי, כתוב, יש הגעה בצד, בכל השסים, עין שיטה מקובצת, יש תשובה בכסמסי וסמין פי חס על זה, מה פשט ברשי, ופשס פיגול זה חוץ לזמן, חוץ למקוימו, זה רשי אחד
או בקמה עמוד א' שאומר פשט אחר במפגל. איך שלא יהיה, אז יש דין שבעלים מפגלים בקורבן, לא רק הכהן, גם בעלים יכולים לפגל. אז אחד שואל את רבי יוסף אנגל, מה מועיל כל הקורבן של סוטה? היא מביאה מנחה. ואם היא תפגל, אז המים לא... אז כל סוטה שמביאים אותה לבית המקדש לשתות המים, תפגל בקורבן, נגמר הסיפור. אז הזה יש לו 80 תירוצים. אחד התירוצים שהוא מתרץ שהיא לא הבעל הבית, הבעל הבית זה בעלה, ובעלה לא יפגל. כי הוא משלם את הקורבן. יש תוספות בו במציא, עמוד א', שתוספות אומרים שכל קורבנות שהאישה חייבת בהם, הבעל צריך לשלם, חוץ מנדרים ונדבות. כי אם נגיד שגם נדרים ונדבות, אם פעם אחד הוא לא יחייך לה, אז היא תגיד 1,000 בהמות לבית המקדש, תשלם. אז זה הוא לא חייב, זה היא צריכה להביא. אבל קורבנות שהיא חייבת, כמו יולדת וכמו סוטה וכל הדברים האלה, אז הוא הבעל הבית, אז היא לא יכולה לפגל. זה אחד התירוצים שלו. בסוף הקונטרס, כתוב שם, בסוף הקונטרס, דבורים היועצים מקונטרס זה. אז הוא מביא את הרמב"ן הזה. הוא מביא את הרמב"ן שפרק, והוא שואל עליו מגמרה מפורשת. אני זוכר, זבוכים יודבייס המודבייס. מגמרה מפורשת נגד הרמב"ן הזה בקסובס. מה כתוב בגמרה? הרי המשנה הראשונה בזבוכים אומרת כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן כשרים, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה, חוץ מן הפסח והחטאת שהם פסולים. נכון? לומדים את זה פסוקים. שואלת הגמרה בדף יודבייס המודבייס, אלא בנזי בקל וחומר מייטלה. בנזי רוצה להביא קל וחומר. איזה קל וחומר? ומה החטאת שאינה כליל? הרי חטאת לא כליל, זה לא עולה. הכהנים אוכלים שם חזה ושוק. ומה החטאת שאינה כליל? שחטה שלא לשמה, פסולה. עולה שהיא כליל? לא כל שכן. עולה, ובמשנה כתוב שעולה זה כשר ולא עולה. אבל זה כליל. אומרת, אל תביא ראיה מזה, מה לחטאת שכן מחפרת? אז יש חומרה בחטאת, אמנם זה לא כליל, אבל זה מחפר. איי עולה גם מחפרת, אבל רק על עשה, לא על לא יססה. אז זה כפרה יותר שווחה, איך אומרים, חלשה. אומרת, אמרה, פסח יוכיח. מה הכוונה פסח יוכיח? פסח גם לא מחפר, ובכל אופן שלא לשמוע פוסול. אז יש מראה מפורש שפסח לא מחפר. זה שואל רבי יוסף אנגל בסוף קונטרס גבור השמונים, דבור עם היועצים מקונטרס זה, ירדה מה זה? מה זה משנה? אבל מה זה פסח לא? אדוני, כשמדברים על פסח או על חטאת, אז תמיד הכפורה זה בזריקה. בכל קורבן הכפורה בזריקה, לא בשחיטה. זריקה זה כפורה. לכן, חוץ עם קוימוי, חוץ עם זמנוי, זה רק אם הוא שוחט על מנת לזרוק את הדם חוץ עם קוימוי, לזרוק את הדם חוץ עם זמן, לא לשחידה עצמה, או לאכול מחוץ לזמנוי, אחרי יומיים וכמו בשלומים. אבל בזריקת, זה רשי בפסוח עם סמך עמוד בייס, רשי פסוח עם סמך עמוד בייס, מפורש, כל הקניין שכפורת עלוי בזריקה. אתה שומע? אז הוא אומר ככה, הגמרא אומרת, פסח יוכיח מה פשט שאין לו כפורת. זה קושייה לכאורה עצומה על הרמב״ן. אומר רבי יוסף אנגל שיש דין כפורו ויש דין מחפר. מחפר, כפרה כללית יש בכל הקורבנות, גם בפסח, לא יודע על מה. בעולה כתוב על עשה, בפסח אני לא יודע, אבל יש ארצו הסדומים, יש זריקה, אז זריקה מחפר. על מה? ואיזך נשת, אולי על חומץ, ואיזך, יש. דין של מחפר, הפשט שכל מהות הקורבן בא לחפר, בזה חלוק פסח מחטאת. חטאת זה מחפר, זה חטאס חלב, חטאס דם, זה הולך על עבירות. ופסח אין לו דין של מחפר, אבל יש לו דין של כפורה. כך רבי יוסף אנגל רוצה לומר. טוב, נחזור לענייננו, למה אמרתי את זה? כי אמרתי שכתוב שם, אמרתי מהגמרא בזבוכים, שהגמרא אומרת, מה אומרת אמרה בזבוכים שם, בצדיק א', רבו ישי, שומע או לא? מה אומרת אמרה בזבוכים צדיק א'? אמרה אומרת שיש שני צדדים לבעיה, אם הקדמתי את העינות תדיר, שומעים טוב? ושחטתי אותו,
מה הדין? האם אני גומר או לא? ממרס בדם, עושה את התדיר וממשיך. מביאה על זה הגמרא ראיה מהמשנה בפסחים. זה משנה, אמרת לכם, פסחים סמך א'. מה כתוב בפסחים סמך א'? שם כתוב שם, נקרא את זה בפנים, ואין כאן אצל לראות משהו, מרשי משהו. פסוחים סמך א', עמוד א', שוחטוי קודם חצוי ספוסול, משום שנאמר בן ארבעי, שוחטו קודם לתומית כושר, ובלבד שיהיה אחר ממרס בדמו, עד שיזרק התמיד, ואם נזרק כשר. אז מה כתוב פה? לקחת פסח שהוא לא תדיר, שחטת אותו, בעצם מתי פסח שוחטים? אחרי התמיד, יוחד דובר אמרנו. אתה הקדמת, שחטת את הפסח לפני אתה, אז לקחת את העינו תדיר ושרטת. מה כתוב במשנה? תמרס בדם, תעשה את התמיד, ואחרי זה תגמור את הפסח. אז הנה, נפשט לך השאלה מה ששאלת בזבוחים. זה הגמרא מביאה בזבחים צדיק א'. הבנתם? פיין. באה שהגת אריה בסימן י' ז' ושואל, ואני אקדים, הוא אומר ככה, זה סימן ארוך, הסימן דן, על מה דן הסימן י' ז' זה ילחש תפילה, שאלה, האם מותר להתפלל תפילת מנחה אחר התחלת שקיעת החמה, כמו החסידים. דאקת תאי כזמן רב לצאת הכוכבים, עוד לא יצאת הכוכבים, אחרי השקיע, אפשר להתפלל מנחה או לא. הסת מרוב היה אומר, כל זמן שאני מתפלל מנחה זה עדיין יום. לא הביא ראיה, מהתפילה הוא הביא ראיה. דאה ולילה, או דילמה. משעת שקיעת החמה חלף ועבר זמן תפילת מנחה. זה הדיון בסימן י' ז', אבל זה יש פלפול שלם. באמצע הוא נכנס פה לעניינים האלה והוא אומר, ואתה אבאר הדבר באר היטב. בפסוק בין הארבעים, מהי קרא, ושחטו אותו כל קהל הדת ישראל בין הארבעים, זה הפסוק בפרשת השבוע, פרשת בו. ובתוך דבריו כתב, אבל בשקיעת החמה שהוא כמו שעה ורביע, על דעת רבותינו אינו זמן שחיטה ואינו נקרא ארבעים. והנה אמר הכתוב שנשחט את הפסח בתוך הארבעים, כי זמן השחוטה מן התורה הוא, והוא משש שעות ולמעלה עד תחילת שקיעת החמה. וכן אמר בארבע עשר לחודש בין הארבעים פסח להשם שהוא זמן שחיטה, וכן בין הארבעים תעשו אותו על תחילת העשייה שיש שחיטה. מבואר מדבריו, הוא מביא פה רמב"ן, מבואר מדבריו, תשמעו, דלא הקפיד התורה על בין הארבעים, מה שהתורה אמרה שקורבן פסח זה לשחוט בין הארבעים, אלא פסח אלא על שחיטתו בלבד. על שחיטתו בלבד, אבל לא על שאר כל עבודותיו וזריקת דמו, וכל שכן וזריקת דם של כל הקודשים שאינם נפסלים בתחילת השקיעה, אלא כשרים עד צאת הכוכבים. והיינו דמסיים, שמעתם מה שהשגה עשר מקודם? הוא מחדש, לפני שהוא מביא ראיות, הוא מחדש שהדין הזה שלמדנו בפסוחים נונטט עמוד א', יאוחר דבר שנאמר בו בערב בין הארבעים, מדבר שלא נאמר בו אלא בין הארבעים. שמזה לומד הגמרא מה? שפסח נשחט אחרי תמיד שבין הארבעים, זה רק שחיטת הפסח. אבל זריקת דמו אתה יכול לעשות ויאיסטוס מתי שאתה רוצה. אין דין שאתה צריך לזרוק את הדם אחרי התמיד. אתה יכול לשחוט את התמיד ולשים את התמיד על ה... על המזבח, ואז הדין הוא שאם מעלה ומלינו בראשו של מזבח אין פסולינה, וכתוב כל הלילה ילין חלף חגי עד בוקר, כל הלילה ילין, תכף נראה את הגמרא הזאת, זה בפסוח עם נונטס עמוד בייס, אפשר כל הלילה, אין בעיה, ואחר כך, ואת הזריקת דם של פסח תעשה לפני התמיד, אחרי, מתי שאתה רוצה, רק על השחיטה הקפידה התורה שיהיה אחרי התמיד שבין ארבעים, אבל לא שאר העבודות. תשמעו, אחר כך הוא חוזר על זה ואומר, וטעמו נראה לי משום דגל רחמנה במקום אחר ושחטו אותו בין ארבעים, הרי שלא יקפיד על בין ארבעים אלא בשחיטה לבד, וילמד סתום מן המפורש, דהי בין ארבעים תעשו אותו, עוד פסוק, זה על השחיטה, מה זה תעשו אותו? לא זריקת, שחיטה, לחוט כפיד ולא על שאר עשיות. בהמשך הוא אומר, תשמעו, הוא אומר,
מכל מקום גללן קרא במקום אחר ושחטו אותו בין הארבעים דלא קפיד אלא על עשייה דשחית לחוד, פעם שלישית, שיהיה בשעה שקרויה בין הארבעים ולא אחר כך, אבל שר עבודותיו אפילו זריקת דמו כשרים כל היום עד צאת הכוכבים. אבל גבי תמיד שבין ארבעים דכתב רחמנה ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים סתמה, כל העשיות בכלל, על התמיד, כך הוא תקודם. אחר כך, בסוף הקרוב, פה עוד פעם הוא אומר, ונראה לי להביא ראו, ונראה לי להביא ראיה, עכשיו הוא מביא ראיה, קודם הוא אומר את היסוד שלו, עכשיו הוא מביא לי ראיה. מאיפה הוא מביא ראיה? תשמעו טוב, מהגמרא בזבחים צדיק א' שלמדנו, תשמעו טוב. ונראה לי להביא ראיה, עליה דפירשנו דאין כפי דגה בפסח, על בין הארבעים אלא בשחיטה בלבד, ולא בשאר כל העבודות, שהרי אמרינה בפרק כל התדיר, דף צדיק א', בזבחים צדיק א', איבאי להו, תדיר ושאינו תדיר, וקדם ושחט לשאינו תדיר, מהו? מי אמרינה כמעט דשחית מקריב לה, או דילמה יאיב לאחר דממרס בדמו עד דמקריב לה לתדיר. מי זה? הקורבן תמיד. והדר מקריב לה לשאינו תדיר, ועתינן למפשט, הגמרא רוצה לפשוט שם בזבחים צדיק א', מהד אתנן, איפה למדנו? משנה בפסחים סמך א', שחטו קודם חצות, פסול, משום שנאמר בין הארבעים, קודם לתמיד, כשר, ויהיה ממרס בדמו עד שיזרוק דם התמיד. והגמרא מתרצת שם בזבוחים, משנה, אך המאזקינן, כגון דקדים ושחטה לתמיד ברישה, הוא שחט התמיד מקודם. ואמרינה, מתנית דינה מדי קדקטני עד שיזרוק, אוקיי. משמע, אומר עכשיו השגס אריה, מהי דייקה נמי דאיפשת לבאיה, וכן פסק הרמב״ם, כמו שכתבנו בדיני ברכות, בסייעתא דשמיא. ואיקה למידק, מהי פשט מפסח? השגס אריה שואל, אני לא מבין את הראיה של הגמרא בזבחים. מה אתה מביא ראיה מפסח ותמיד? אתם יודעים מה שהוא שואל? בשלמה, אם שחטת את הפסח לפני התמיד, אתה חייב למרס בדם של פסח ולעשות את התמיד. ואחרי זה לעשות את הפסח, אתה יודע למה? כי יש דין מיוחד, גזירת הכתוב, למדנו היום, התחלנו. יאוחר דבר שנאמר בו, התחלנו. יאוחר דבר שנאמר בו בערב, מדבר שנאמר בין הבאים בלבד. אז אתה חייב לעשות את הפסח אחרי התמיד. אז כדי לקיים את גזירת הכתוב, אבל סתם שתדיר ולא תדיר. שלמים ועולה. שלמים זה, לא, זה אינו תדיר כלפי עולה, כי עולה כל בוקר מקריבים. אז אם הוא שחט את העינות אדיר לפני זה, יכול להיות שניתן לו לגמור. מה אתה מביא ראיה מפסח? פסח יש בגזירת הכתוב מיוחדת, לכן צריכים לאחר אותו. הנה, תראו, מהפסח שקודם תמיד אם המרס בדמו להקדים ושחט עינות אדיר, התמה זה תמיד קודם לפסח משום דיוחר דובור, שנאמר בו בוערת בין הארבעים, לדובור זה אומר בין הארבעים בלבד, כיצא נראה שפרק תדיר, וכיוון דגלי רחמנה גם בפסח בהדיה, היות והתורה גילתה בפסח באופן מיוחד שיאוחר דובור משל תומיד, הילקח, לכן, אפילו קדים ושחטי, אפילו אם הוא שחט את הפסח לפני התמיד, אז מאחרין אלי, אז ממרסים בדם, לא גומרים אותו, וגומרים אותו אחרי התמיד, כדי לקיים את הגזל הזקות, שיאוחר דובור. אבל גבי קדים ושחטה שאינו תדיר, סתם באופן כללי תדיר, הקטה יש לו אמא כמעט דשחטה מקריב לי. דמצינו כי אגב נגע בתפילין של יד ושל ראש. הוא אומר דוגמה, הרי הדין שאם אתה פוגע בשל ראש תחילה, אז כתוב שאתה תשים את זה בצד ותניח של יד. למה? מה יש? זה כמו, אז תראו, דאם פגע של ראש תחילה צריך להעביר על אותה מצווה, עושים, מעביר, אני עובר על האין מעבירין על המצוות, שבעצם הייתי צריך להניח את הראש תחילה, ויניח של יד תחילה, ואחר כך של הראש. כמו שכתוב בשולחן אור חיים סימן חפי. וכן פסקו שאר הפוסקים, ותמה דמילתא, למה, למה, למה? דאבל גב דאין מעבירין על המצוות, ואתה פגעת בשל ראש, אז תעשה כבר של ראש? לא. מכל מקום הועיל וכתב רחמנה בהדיה, גבי תפילין, והיה לאות על ידך, והדר לתותבות בין עיניך, מוטב שיעבור על אותה מצווה מי שיעביר על מה שכתוב בתורה. עדיף שיעבור עליהם מעביר על המצווה, אבל אל תעבור על מה שהתורה קבע את הסדר שמיד ואחרי זה ראש, אוקיי? והחנמי איקה למימר גם בפסח,
אם אחד היה משווה את תפילין, היה אומר לו, ליטווק, בוא דרס את הקופ, מה אתה מערב? הנה השגס אריה, מביא מתפילין על פסח. אז אם אחד רוצה דרשה לבר מצווה, יכול גם את זה לעשות. מה יש? תפילין של יד, תפילין של ראש. אוקיי, כי הגענו דגע בפסח, דכתיב קרא להדיה, כתוב מפורש, דיה מאוחר לשל תמיד. לפיכך אפילו אם שחתו יעבור על אותו מצווה של פסח ושל תמיד קדים, אבל קדים שחתה לשנות הדיר ברשת, יש לומר כיוון דשחתה מקריב לה, ולא יעבור. וכל שכן המסקנה דם שם. עכשיו הוא אומר, אבל ודאי שמע מינה. אז זה הקושייה שלו, מה שואל השגס אריה? מה הגמרא בזבחים צדיקה למביאה הראיה? שאם שחת את העינות הדיר, אתה צריך לחכות ולעשות את הדיר, זה דווקא שם, כי זה פסח. בפסח צריכים לאחר אותו אחרי תמיד. אבל סתם בתדיר ותדיר, יכול להיות שאם שחת, תגמור. אבל הגמרא כן מביאה את הראיה, מזה מוכיח השגס אריה ואומר, לא חביבי, הגמרא היא טובה, אתה יודע למה? בגלל שכל הדין שיאוחר דובור שצריכים לעשות פסח זה רק בשחיטה, ולא בשאר עבודות. וכאן כבר שחטת את הפסח קודם, אז אין כבר דין של יאוחר דובור. אז למה כתוב במשנה בכל אופי שצריך לחכות מצד תדיר ונות תדיר? אז הגמרא מביאה ראיה טובה. שמעתם מה שאומר זה? הנה. אלא ודאי שמע מינא דבעי בין הארבעים דכתב רחמנא גם בפסח לא קיה השאר כל עבודות, אלא השחיטה לחוד. רק על שחיטת הפסח נאמר שצריכים לאחר תמיד. שאר העבודות לא. ואם הגמרא, המשנה אומרת שבכל אופן, אני כבר שחטתי קודם, אז כבר פפל, כמו שאומרים. אז למה אתה צריך לחכות? מצד הנחה של תדיר. אז הגמרא מביאה ראיה נכונה, אומר השגס אריה, נפלא מאוד. זוכר, ואם כן גם בשאר עבודות לא נאמר בין הארבעים, אלא בערב לחוד, וגם תמיד נמי כתיב בין הארבעים, ושקולינה, זה אותו דבר. ואין לאחר דין קדימה על חברו מן המקרא, אין בפסוק איזה ראייה קדימה, אלא כיוון דשחיטה הקודמת לכל העבודות, ונאמר בבאר בן ארבעים מאוחרת תמיד, כל שכן שאר עבודות שמאוחרים, וכו' וכו'. אז הוא אומר, אבל כיוון דלא יקאי בין ארבעים, אלא שראוי להקדים תמיד לשאר עבודות לפסח, מסברה משום דתמיד תדירו, הילקח דמי לקדים ושחטל את הדיר. לכן הגמרא מביאה ראייה, שגסריה נפלא מאוד, זה השג עכשיו ככה, טרם כל שיח, כמו שאומרים, לפני שאני דן בדיני השגס אריה, אני רוצה להראות שרשי מפורש לא כדבריו, ופלא על גאון כמותו שלא מזכיר את הרשי הזה, כל הסימן. תשמעו, הרי המשנה בסמך א', המשנה בדף סמך א' אומרת, מה שרגע למדנו, שחתו קודם לתמיד כשר. מתי שוחטים פסח? אחרי התמיד. יאוחר דובו. אבל אם לא שמעת בקולנו, ושחטת קודם, כשר. אבל מה? בלבד שיהיה אחר ממרס בדמו. תערב את הדם של פסח. ועד שיזרק דם התמיד. מסיים את המשנה, ואם נזרק כושר. אומר רש"י, מה פשוט אם נזרק כושר? ואם נזרק קודם לתמיד, אם לא שמענו בקולך של המשנה למרס בדם, אלא גמרת את הפסח, זרקת גם דם, שאמרנו שזריקת דם זה כפורה בפסח, זה הרמב"ן, בקסובס, כשר, אומר רש"י, שמע טוב רש"י, כשר, דאף על גב דאמורון לאל דף נונטט, יאוחר דובור שנאמר בו בו ערב בין הארבעים, לא נפסל בהוכי. מה כתוב ברש"י פה? רש"י אומר, איך אני אומר שאם זרקתי את הדם של פסח קודם זה כשר? כתוב יאוחר דובור. מה זה כתוב יוחד דובה? שגסר אומר שיוחד דובה רק על השחיטה, לא על הזריקה. רש"י מפורש על הזריקה גם. רק רש"י טוען שלא נפסל בזה. יש רש"י מפורש שלא היא כדברי השגסר. פלא פלואים, לת נגר בר נגר דליפריקה, עד רבה. מי שיביא לי תירוץ, אתן לו חצי אויצר ספורים פה מתנה. שמעתם? הכרזה. אין תירוץ על זה. אני רוצה, רש"י, והוא לא מזכיר אותו. זה הפלא. רש"י אומר, כתוב במשנה, ואם זרקת, מה פירוש? לא שמעת בקולי, לא מירסת את הדם, אלא גמרת את הפסח, כשר. אומר רש"י, ואף אגב שכתוב יאוחר דובו, לא נפסל. מה זה כתוב יאוחר דובו? אתה שכסר אומר שיאוחר דובו לחכה לשחיטה, לא לזריקה. לא מדברים על זריקה כבר, עם נזרק. אבל הוא גם שחט. עזוב, מה אתה מדבר איתי בכלל? שחט, שחט כבר! מדבר על זריקה! שני הדברים הוא עשה... ריבוי נשאלו אילום. הוא עשה את הפסח לפני בין הארבעים. לפני התמיד! זה תמיד של בין ארבעים? לפני התמיד! זה תמיד של בין ארבעים, גם שחיטה, גם זריקה הוא עשה.
נכון! אומר, שואל רש"י, איך זה כשר? המשנה אומרת כשר! כתוב יוחר דובר, שואל רש"י! אבל יוחר דובר זה לא ליקורי, נכון? זה מה שרש"י אומר. אבל אז הרש"י אומר שאין יוחר דובר, רק בשחיטה, לא בזריקה. במשנה מדברת עם נזרק. לא, הרש"י אומר שאם הוא שחט וממרס בדם, למה צריך למרס את הדם אם הוא שחט קודם? למה צריך למרס בדם, הפסח? כן, תתן לדבר, הוא לא מדבר לעניין, אבל לא משנה. מה? אתה אין לך, אתה לא מתחיל להבין מה שאני מדבר. אתה רוצה לשתוק ולשמוע? תשמע אותי טוב. אין, אתה רוצה לשמוע או לא? אתה רוצה להבין או לא? אני שואל אותך. אז תירגע ותשמע אותי עוד הפעם ותפתח את הראש. יש דין שפסח עושים אותו אחרי התמיד. מאיפה זה נלמד? לא להתבלבל. מדין של יאוחר דובר. נקודה. א', יפי. עכשיו ב', על מה נאמר יוחר דובו? בפשטות, על כל עבודות הפסח. שחיטה, זריקה, קבלה, הולכה, על כל, לרקוד, על מה אתה רוצה? על הכל. בא שגסר יהיה בסימן י' ז' ואומר, לא אדוני, יש לי ראיה מגמרה בזבחים צדיק א', שיוחר דובו, ששם כתוב שפסח עושים אחרי התמיד, זה רק שחיטת הפסח, לא שאר העבודות. כי אם נגיד שיוחר דובו בכל העבודות, אז מה הגמרא מביאה ראיה על תדיר ולא תדיר מפסח? פסח צריך למרס בדם ולאחר גם את שאר העבודות אחרי התמיד בגלל שכתוב יוחר דובר, אבל סתם בתדיר ולא תדיר, אם כבר עשית טעות, תגמור. מכאן מוכיח השגסריה שיוחר דובר הולך רק על השחיטה ולא על הזריקה. זה השגסריה. אני מביא רש"י שלא כדבריו ואין על זה תירוץ. מלך המשיח לא יגיד תירוץ הזה, אתה שומע משם, אז נקרא לך דוגמה, תן, תן, אני מדבר והוא בוא ונכנס הלאה. אני מביא את רש"י, תשמע מקודם מה אני מדבר. מה כתוב במשנה? אם שחטת את הפסח לפני התמיד, מה עליך לעשות? זה כשר, לא פסלת, אבל תערבב את הדם שלא יתייבש. למה? תגמור. לא, תעשה את התמיד ואחרי זה תגמור את הפסח. מסיים את המשנה, ואם לא שמעת בקולנו, וזרקת את דם הפסח, אם נזרק כושר, אומר רש"י, ואם נזרק קודם לתמיד, אם לא שמעת בקולי, אמרת לך להפסיק ולמרס את הדם ולעשות את כל התמיד ואחרי זה לגמור את הפסח, לא שמעת בקולי, אלא זרקת את דם הפסח על המזבח, כשר. של רש"י ואף על גב דאמרן לעיל יוחר דבר שנאמר בו בערב בין ארבעים וגומר. מה שואל רש"י? איך המשנה אומרת שאני יכול לזרוק? כתוב שיוחר דובר! אומר רש"י, זה לא נפסל בכך. זה רש"י, בסדר. אבל לפי השגסרי, הקושייה של רש"י לא מתחילה. אין יוחר דובר! השגסרי ביוחר דובר זה רק בשחיטה, בזריק אין! זה בעצם השגסרי החידוש, שכל מה שאני מאחר זריקת הדם בפסח, אחרי התמיד זה רק מצד הלכה של תדיר ולא תדיר, תדיר קודם, לא מצד יוחר דובר. שחיטת הפסח אני עושה אחרי התמיד מצד יוחר דובר, שאר העבודות מצד תדיר ולא תדיר, תמיד זה תדיר אז תעשה אותו ואחרי זה תזרוק. ולכן הגמרא בצבחים משווה את הבעיה של תדיר ולא תדיר לעניין של פסח ותמיד. הנה רש"י אומר שיוחר דובר נאמר גם בזריקה. מה אתה לא מבין מה שאני מדבר? האם זה מובן או לא? עוד לא הבנת? לא, במשנה הזו, כן. השחיטה מתי הייתה? לפני התמיד. אז גם השחיטה וגם הזריקה היו. אבל הלש, אבל הרש"י שואל, יאוחר דובר, מה רוצה רש"י? תסביר לי את רש"י. את רש"י תסביר לי, אל תלבד את המוח מה שאתה רוצה. אני הולך עם הראש של השגסריה. עזוב את השגסריה, תסביר לי. תעזוב את השגסריה, אתה לא מתחיל להבין מה שאני מדבר אליך. תסביר לי את רש"י. ואם נזרק כושר, קודם לתומיד. מה פירוש? אם זרקתי את דם הפסח. וגם השחיטה של הפסח. שחיטה כבר גמרנו, אני כבר שחטתי. כתוב שוחטוי קודם לפסח. על מה אתה מדבר? הם יוציאו אותי מהכלים זה. על מה אתה מדבר? כתוב אם נזרק כושר, אם לא שמעת מה שאמרתי לך, למרס בדם ולגמור תמיד ואחרי זה, אלא המשכת עם הפסח זה כשר. שואל רש"י למה זה כשר? כתוב יוחר דובר. אז אני שואל איפה כתוב יוחר דובר? שגסר אומר שיוחר דובר זה רק בשחיטה, לא בזריקה. מה אתה מדבר? רש"י היה צריך להגיד, מה מעניין אותי מה ש... אני אומר מה שרש"י אומר, לא מה היה צריך להגיד. יש רש"י נגד השגסריה, נקודה.
$1,000, אתה יודע מה, $10,000 אני אתן לך מתנה, אם עוד 5 שנים תיישב לי את הצ'גסרי הזה. $10,000, הנה זה מוקלט. אין תירוץ על זה, זה רש"י נגד הצ'גסרי, נקודה. זוזידוס. נמשיך הלאה. עכשיו נדון בעצם דברי השגסריה. מה חידש השגסריה? השגסריה חידש ככה. לא להתבלבל, הדברים הם פשוטים, רק לשמוע. יש דין של יוחר דובו. מה כתוב יוחר דובו? שצריכים לאחר את הפסח אחרי התמיד. יש דין עליו השלם, שתמיד הוא בסוף. בסדר. ויש דין של תדיר ולא תדיר, תדיר קודם. 3 דברים יש לנו. בא תוספות בדף נונטט ושואל, מה צריך יוחר דובור? יש דין של תדיר. אומר תוספות, לא. נגד התדיר יש עליו השלם, הוא יותר חזק. ונגד עליו השלם יש יוחר דובור שהוא יותר חזק. אז איך הדרגות הולכות? יוחר דובור הכי חמור, אחר כך עליו השלם, אחר כך תדיר ולא תדיר. זה התוספות בדף נונטט המודל. עכשיו אני אומר ככה. אם אני הייתי אומר שיוחר... שמו טוב רבו ישראל. אז מה 3 דרגות? ורידוס. נוזר לקומן, בוא עושה. כמה, הלו. לא, סתימו פה, זה קשב דמי. ונלישה עוד גזוק את השיר, הסגי חזיק אשתן אין דרוסי, שתי תגמור את סנדרום. בסדר. שלושה דרגות אמרנו, הכי חמור יוחר דובור, זה גובר על הכל. יופי. אז אני אומר ככה, אני לא מבין את השגסרי לכאורה. אם אני הייתי אומר שיוחר דובור נאמר בכל העבודות, כמו שמשמע מרש"י, אז אני מבין, אז אני מבין שפסח באופן כללי צריך לעשות אותו אחרי התמיד, כי יש דין שיוחר דובור, נכון? ויוחר דובו גובר על הלאו השלם, שהלאו השלם אומר שתמיד הוא הסוף, אז לא, יוחר דובו. אבל אם אתה השגסרי אומר שיוחר דובו זה רק בשחיטת הפסח, ובשאר העבודות, למה אתה מקדים את התמיד, ואחרי זה מצד תדיר ולא תדיר, איך תדיר ולא תדיר גובר על הלאו השלם? הרי תוספות אומרים שהלאו השלם יותר חזק מתדיר. תוספות הרי שאל בדף נוטט עמוד א', מה צריך יוחר דובו? תגיד תדיר. בתוספות לא, נגד תדיר יש הלאו השלם. אז אם היה לי רק תדיר ולא תדיר, לא הייתי אומר שעושים תמיד קודם. כי הייתי אומר, תמיד בסוף יש לו עליו אשלם, זה גזירת הכדור מיוחד, שפשל בבטומיד. אז אני שואל לפי השגסה, אם אני לומד כמו שרש"י בדף סמך א', שכל הדין הוא מצד יוחר דובור, אז מובן. אבל אם זה רק בשחיטה, אז כל מה שאני עושה את זריקת הפסח, אחרי הדם של תמיד, זה מצד תדיר ולא תדיר. תדיר קודם, כן. נו, אז איך זה עוקר עליו אשלם? שמעתם? קושיה אדירה לכאורה, מלבד הרש"י על הלומדה של השגסרי, אני שואל. אבל מה? נשאיר את השגסרי ככה? אז אני אומר, יש תוספות בכמה מקומות בש"ס. פסוחים נ"ח עמוד בייס, פסוחים נ"ט עמוד א', עוד תוספות, תוספות יומה דף כ"ט עמוד א', תוספות ראש שונה דף למד עמוד בייס ותוספות בעירובין דף בית עמוד א', שמעתם? זה אני זוכר מיד, וגם תוספות במנחות ממתת עמוד בית. אמרתי זה 4-5 תוספותים. מה מחדשים תוספות? תוספות מחדשים שכל הדין, שמעו טוב, של עליו השלם, כל הקורבנות כולם, ששם נלמד שמה, שתמיד שבין ארבעים זה הקורבן האחרון בבית המקדש, זה רק בהקטרת אימורי התמיד. לא בשחיטת התמיד, ולא בזריקת הדם, ולא בקבולה, ולא באולוג, רק בהקטורס אימור. דהיינו, אתה יכול לשחוט תמיד שבין ארבעים בשלוש אחרי הצהריים, למשל, אם תקטיר את האימורים בסוף הלילה, קיימת את המצווה של הלב השלם. זה תוספות. אז אני אומר, אם ניקח את דעת התוספות לדינה שהוא צודק, שמעתם? אם ניקח את דעת התוספות לדינה שזה רק באקטורה, איפה שציינתי כל התוספותים, אז השגסרי מובן. כי אנחנו שאלנו,
איך אתה עכשיו גסר מחדש שיהיו חרדובו זה רק בשחיתה? אז למה עושים זריקס דם של פסח אחרי זה מצד תודים לתודים? יש עליו אשלם? יגיד לך שגסר, אין עליו אשלם. עליו אשלם זה רק באקטורס האימורין. את האימורין יושב בסוף הלילה, מה קרה? אי אפשר להגיד את הדבר הזה. אתה יכול לומר, תוספות אומרים, תגיד לי אתה... לא, אתה סבורת. אין סבורת, תוספות מביאים ראיות מפסוקים ומהגמרה בפסוח עם דף סמך א'. אני לא אכנס פה עכשיו, תוספות מחדשים את החידוש הזה, ויש לו אם אתה ציינת לך את כל התוספותים על הדף, יומי חופטס, פסוח עם ננחס, פסוח עם ננטס, אירוב עם דף בייס, מנוחס דף ממטס, בקיצור אני אומר לך, ויומי חופטס. תוספות אומרים, יכול להיות ששכחתי אותו, אבל ארבעה, חמישה תוספותים שאומרים שכל הדין של הלאו השלם, ששם נלמד שתמיד הוא הסוף, זה הקטרת אמורי התמיד חייב להיות בסוף. לא שחיטת התמיד ולא זריקת הדם ולא קבול, רק אותו. אז אני אומר, אז אין קושייה לשגסריה. למה? כי השגסריה אומר שזריקת הדם של פסח עושים אחרי תמיד מצד תדיר ונו תדיר. שאלתי, אבל איך זה עוקר עליו השלם? זה לא עוקר עליו השלם. אני אקיים את הקטרת אמורי התמיד בסוף הלילה וקיימתי עליו השלם. נגמר הסיפור. הכל בסדר. מה הבעיה? הכל בסדר. הכל בסדר עד שרואים רב קיבי איגר. הכל בסדר מה שאמרתי עד עכשיו, עד שרואים רב קיבי איגר. איזה רב קיבי איגר? יש גמרא בפסוחים, נון תת עמוד בית. אני קורא לכם, רב כהנא רמי. דוסי דוסי. רב כהנא רמי, רב כהנא שאל שאלה. כתוב בתורה, לא ילין חלף חגי עד בוקר. עד בוקר הוא דלא ילין. אסור עד הבוקר לשיר, כי אחרת אני עובר על בלטלין. הכל הלילה, כולה ילין. ב-12, ב-1, ב-2, אין בעיה. אז מה יש? שואל רב כהנא, וכתוב, והכתיר עליה חלבי השלמים, עליה השלם כל הקורבנות כולם. מה הקושייה שלו? הוא שואל, איך אתה יכול כל הלילה? כתוב שתמיד צריך בסוף. אי אפשר כל הלילה, ותמיד עושים התנאי בין ארבעים, אז אחרי תמיד אין קורבנות יותר, איך אתה אומר כל הלילה? ככה שם. בא רב קיבי איגר ושואל, פצצה של קושייה ונשאר בצורך עיון, איפה רב קיבי איגר? בחגיגה, מערכה ח' חגיגה, הנה, חגיגה מערכה ח' בדרוש וחידוש רב קיבי איגר, חגיגה, יכול להיות שבקיבי החדשים התפיסו על מסכת, אז אולי זה כתוב בפסוחים, אבל זה נמצא פה בדרוש וחידוש חגיגה, מערוך חס, וידוס. הנה ראש השונה, יום מסוקה, רק שנייה, מערוך תסבו, מערוך היי, מערוך חס, אני קורא, תשמעו. ובדברי התויספס מנוחו סנל, דעליהו השלם הוא רק אחר הקטורס אמורי התומיד. תוספות הזה שהזכרתי בכל מקומות, הוא מביא את התוספות במנחות, שזה רק בהקטרת אמורי התמיד. קשה לי מסוגיה דפסוחים דף נונטס עמוד בייס. רב כהנא רמי, הרגע למדנו, כתיב לא ילין חלב חגי עד בוקר, עד בוקר הוא דלא ילין, הכל הלילה ילין, והכתיב וכתיר עליה שלם כל מרד כולם, שואלים כבי גם הקושייה, היש לא אמר דכל הלילה ילין, באם עדיין לא הכתירו אבורי התמיד. ובסוף הלילה יקטיר שניהם, החלב חגי והתמיד, בצורך עיון גודל. מה, מי חיבה פה, מה קרה? אולי מישהו מלמעלה עשה פה קורצ'לוס? אה? תסתכל מה הולך למעלה. למעלה. יש שם כולל, מה קרה איתם? יש חושך גם למעלה? לא. אז מי חיבה פה? מה זה? לא, אבל לכאורה זה לא על אפי שעון, זה לא על השעון. אולי זה עשה קרוץ שלו, זה המכונה פה, זהו. וגם פה זה עובד. כן, אבל למה חשמל פה? מה קרה? מה יש? אין שעון שבת. מה? אולי זה שעון שבת, משהו. כן, רגיל לו, טוב, יש לי מפתח, אני אסתדר אחר כך, אני לא מבין למה זה. זה בא לעובד, רק הפרוסדורים. גם הפרוסדור הארוך? כן. גם נחבא? כן, אבל
אבל הבית מדרש... בסדר, אבל מה? לא מבין. טוב, בצורך עיון גודל נשאר רב כיבי עגר, מה הוא שואל? מה שואל רב כהנא כל הלילה עלין? הרי כתוב עליה אשלם, לפי דעת התוספות, אין בעיה. תדייקו ברב כיבי עגר, כי הצ'יבין הרוב גם דייק ברב כיבי עגר. תבע לכם צ'יבין הרוב פה, מה הכוונה? הכל זה שואל רב כיבי עגר. אז אני אומר רק החשבון תיאורטי, חשבון פשוט. אנחנו שאלנו על השגה סריה, אתה אומר שבשאר העבודות, אין דין יוחר דובו, זה מצד דין תדיר ותדיר, איך זה עוקר עליה אשלם? תירצנו עם התוספות, אבל אם התוספות לא צודק, יש גמרא מפורשת נגדו, כמו שבקבי יגר שואל, אז שוב חוזרת הגושה על השגה סריה, זה הרי פשוט, לא? כל השגה סריה מובן לפי דעת התוספות, אבל אם דעת התוספות קשה מהגמרא בדף נ"ט שבקבי יגר שואל, שומע? אז מה נעשה עם השגה סריה? אז אמרתי, הגמרא אומרת, הוא מוטיב לה והוא מפרק לה. הוא שאל והוא תירץ. מה הוא תירץ? כשנוטוטרו, שנשארו, מה נשארו? אומר רש"י פשט, אומר רש"י כשנויסרו, איפה רש"י פה? כשנויסרו, מקורבנות שנזרק דמם קודם תמיד, לפני התמיד שבין ארבעים, אני הקרבתי שלמים, תודה, נזיר, לא יודע מה, בשעה אחד בצהריים, ולא הספיק להקריב, עוד לא הקריבו את כל הקורבן, דכיוון דנראה להקרבה קודם לכן, על תמיד של שחר הוא מושלם. אתם מבינים מה שרש"י אומר? אתה יודע מה הוא מתרץ? כתוב לא ילין חלב חגי עד בוקר. כל הלילה כן. אתה יודע מתי כל הלילה? זה רק מקורבנות שהקריבו, שחטו אותם לפני התמיד שבין ארבעים, ולא הספיקו לגמור אותם. את הקורבנות האלה אתה יכול אפילו אחרי התמיד שבין ארבעים לעשות, כי זה הולך על הקונטו, על החשבון של תמיד של שחר. כי הרי התחלת אותם לפני התמיד שבין ארבעים. ככה רש"י אומר. אני חשבתי, ובסוף הוא מצאתי, שכבי עיר שואל קושייה אדירה על תוספות, אז מה תוספות יעשו עם זה? תוספות בכמה מקומות בש"ס? תוספות יגידו פשט, שמה שכתוב בגמרא כשנויסרו, זה הקושייה של כבי עיר, שנותרו אמורי התמיד. מה שאל כבי עיר? לפי התוספות שזה רק באקטורי, אז זה מה שאתה רוצה כל הלילה, ובבוקר, לפני השנייה האחרונה, לפני עמוד השחר, תקטיר את האמורים. זה מתרץ את הגמרא, לא כמו שרש"י לומד פשט שנשארו קורבנות ששחטו אותם לפני תמיד שהם לא כשנויסרו, אמורי התומיד נשארו, זה הפשט בגמרא. ומי אומר את זה? המזרוחי אומר את זה, בשם רבנו ישעיה. המזרוחי פרשס צו, שמעתם? אומר את זה פשט בגמרא, בשם רב שעיה, אחד מהראשונים. הנה. ואקטר חלובים ואבורים בששכח ולא הקטירם קודם תמיד שבין הארבעים כמיירה, כי הוא שואל, הוא מביא את הגמרא, מה הוא עשה? אז הוא אומר תירוץ אחד כי הוא שכח, אינמי, אקטר חלובים ואבורים נמי בראשו מקטיר, הוא מקטיר, כוונתו, והדר מקטיר אברי עולת התמיד שבין הארבעים כדי שתבוא אחר כולם, כדי פירש רבנו ישעיה הראשון, מה הוא מתכוון? אתה שואל איך הוא כל הלילה? הוא עושה את האמורים של תמיד בסוף הלילה וככה הכל בסדר, זה בעצם משל בגנו ישרו. אז ראיתי בצ'יבין הרוב, הוא לא מביא, הוא מביא את הצ'יבין הרוב בחלק ג' שוב אס דוי ומשורים, חלק ג' סימן למד בייס או איז בייס. תשמעו, הנה, תראו, גן הגויינים. חלק ג' סימן למד בייס או איז בייס. הנה, ובאמת במזרחי פרשת צו, הביא בשם רבנו ישעיה, על הקושייה דלא ילין עד הבוקר, דמיירה בשלו יקטיר אבריה תמיד. וראיתי מאז שכתבו שרבנו ישעיה פירש כוונת השס, כוונת השס, כשנינו ישרו, היינו אבריה תמיד, ולכה משום מלא או אשלם, וזה כקושייה סנט כבי עגר. מה שבגבי עגר שואל, זה תרצה הגמרא לפי רבנו ישעיה. נויסרו, אבורי אטומית, אז התוספות בסדר, אז הכל, אז אם התוספות בסדר, גם השגה סריה בסדר, חוץ מהרש"י בפסוחים ס"א. דרך אגב, צ'יבין הרוב אומר פה שהוא לא מבין בעצם את הקושייה של רב כהנא בגמרא, שרב כהנא אומר, חלף חגי עד בויקר, הוא אומר ככה, תראו, ולא הבנתי, איך אפשר לאוק מאחי דכל הלילה עד הבוקר ילין? איך אפשר להבין את... רב כהנא אומר, לא ילין חלף חגי עד בוקר, עד בוקר הוא דולה ילין, הכל הלילה ילין. הוא אומר, אני לא מבין איך הוא מדייק. על רב כהנא הוא שואל, למה? דמימה נפשך.
אם יקטיר אברי התמיד, שגם כן צריך לחוש שלא יהיה נותר בבוקר ברישה, אם הוא יקטיר את אברי התמיד, אם כן לא יהיה אפשר לו להקטיר אברי חגיגה, אז הוא לא ילין חלב חגי עד בוקר. את חגיגה הוא לא יכול אם כבר יקטיר אברי, כי עליהו אשלם, מכוח עליהו אשלם. ואם יקטיר מקודם אברי החגיגה, ואחר יקטיר אברי התמיד, על כל פנים אי אפשר להיות שכל הלילה עד הבוקר יכול להלין אברי החגיגה, כיוון שמוכרח להשאיר זמן עד הבוקר בשביל הקרבת אברי התמיד. תמיד משת שבין רוב שואל, מה נפשך? אם אתה מקטיר את אברי התמיד כבר קודם, אחרי הצהריים, אז אתה כבר לא יכול לכל הלילה. אז מה אתה עושה? אתה מקריב את זה בסוף? נו, אז זה, הפסוק לא אומר ככה, הפסוק אומר עד בויקר. זה לא נכון עד בויקר, זה שעה לפני הבויקר. כי אתה צריך זמן בשביל להקטיר את האמורי התמיד, זה גם לוקח זמן. זוקטר, אולם כאשר עיינתי, ראיתי שמילין קצרין מרמז הגוין רב קיבי איגר זל על זה. בקושייה שלו. מה? אז תראה איך שהצ'יבין הרוב מרשה לעצמו לדייק מילה, זה לא ראשון רב קיבי איגר, אבל הוא דייק בלשון. והיינו שכתב, דבסוף הלילה יקטיר שניהם, החלב חגי והתמיד, וכוונתו שיקטירם ביחד, ונראה פשיטה לי, דאם יקטיר בבת אחת שר אברי קורבן עם התמיד של בין ארבעים יחד, לא חשיב כאילו יקריב אחר התמיד של הערב, וכאילו ישלים התמיד של שחר, ובספרי דובם ושרים חלקה למנותרת, דנתי כאין זה, היא בבת אחת חשיב כמאוחר. הצ'יבין הרוב אומר, הבקיבי איגר אומר, יקריב שניהם. מה הכוונה? אין הכי נעמי. כל הלילה ילין. עד השנייה האחרונה. ובשנייה האחרונה תקטיר גם את החגי וגם את התמיד. איי, איך אתה מקיים עליהו השלם? הוא אומר שאם אני עושה בבס אחס, קיימתי עליהו השלם. זה חידוש. אני ציינתי לי פה, אין טויס וסתמור את דבדלת, להגיד מקדים ביקורים לטרומו, למייסר שם בתוספות משפק קצת אחרת, שאם אתה עושה בבת אחת, אז לא קיימת מקדים. הצ'יבין הרוב כותב שרבקיב איגר מתכוון לומר שאני מקיים, אפילו אם אני עושה את זה בבת אחת, אני מקיים שכאילו זה אחרון. איי, זה לא אולי, אולי החגי האחרון, הרי הקרבתי את שני ביחד, אבל זה דרך אגב. על כל פעמים מביא הצ'יבין הרוב, גבלדיק, אז אנחנו עושים פה שהכל בסדר. עכשיו רבו ישראל, עוד קצת. רגע, עוד קצת. עכשיו ככה, אני... מה אתה אומר? מה? אפשר לצמצם, הרי יש את המחלוקת לגבי... כן, יש תוספות באירובין, דף נון עמוד א' שם, סוגיה שלמה. אירובין נון, אי אפשר לצמצם, כל הדין הזה, כל שאינו בזה אחר זה, אינו בבס אחס, על זה יש תוספות שם. כל שאינו בזה אחר זה, אינו בבס אחס. הרי פה אינו בזה אחר זה, כי רק תמיד צריך להיות הסוף. אז זה לא משני הכיוונים, רק תמיד צריך את עלייה שלהם. אז האם זה גם בבס אחס מתקיים? זה שייך פה, אבל זה עניין אינטרני, לא אכנס פה. שמעו רבו ישראל. זה מאוחר כבר. יש רמב״ם, רוצים עוד לשמוע או, ש... או שאפשר להמשיך שבוע הבא? אין לי בעיה. מה? אני אזכיר את זה. אם רוצים, אז יש לי שיעור לשבוע הבא שלם, אז מה שאני רוצה לומר. יש רמב״ם בהלכות פסולה מוקדשים, טוב, אני רואה פה כל הגמרות פה, טוב, אני אגיד לכם מהר. יש, תראו, יש בקודשים בעניין של לא לשמה, זה שייך למה שאני מדבר פה, מה שדיברנו עד עכשיו. בעניין של שלא לשמה, יש שלושה דרגות בעניין הזה. יש שלא לשמה, זה המשנה הראשונה בזבחים. כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן כשרים, אלא שלא עלו לבעלים שמחובה, הוא צריך להביא קורבן אחר, אבל הקורבן כשר, והגמרא שואלת באמת, בשביל מה זה כשר? אם הוא בן כה צריך להביא חדש, שאסור לך לפסול עוד הפעם. שלא תחשוב שאם אכלת פעם שום, תאכל עוד פעם שום. לא, חביבי, זה קורבן כשר, אל תזלזל בו. זה לא פסולה מקדושים, זה הגמרא בתחילת זבחים. יש עניין שאתה שוחט לשם חולין. לא שאתה חושב שזה חולין. אתה יודע שזה קודשים, אבל אתה, יש לך מחשבה לשם חולין. מה הדין שם? אז יש בזה כמה שיטות. בפשטות, הגמרא בזבחים דף ג', תאמינו לי, אני לא אפתח את זה, אני אגמור, אגיד בעל פה. הגמרא בזבחים דף ג' עמוד א', וגם גמרא בזבחים מ"ו עמוד ב', הגמרא אומרת, שחט חטאת לשם חולין, כושר. כושר. חטאת שלא נשמע, רבו ישראל לא נבלבל, פסול. מה זה חטאת שלא נשמע? חטאת לשם שלמים, חטאת לשם פסח, חטאת לשם עולה, פסול. פסח גם שלא נשמע פסול. חטאת לשם חולין כשר. יש גמרא בממבו במוד בייס, כושר. שם כתוב עוד פעם. וגם גמרא בדף ג' והחזוני שאני זוכר על קודשים. יש לי חזוני שפה אבל אני לא אפתח.
בסימן ג' הוא טוען שזה מחלוקת הסוגיז, כי יש רמב"ן במלחמויס, בראש השונה דף חובוב, בסוגיה של מצווה צריכס כוונה, שהרמב"ן אומר במלחמות בראש השונה חובוב, שחטוס לשם חולין כושר ואולו, ואולו אפילו, מה שבשלוי לשמוע זה פסול, בחולין, אולו. אומר החזון איש, המקור של הרמב"ן הזה זה זבוכי מבוב עמוד בייס, שם משמש כושר ואולו. ככה יש חזון איש, בסדר. מה הדין בפסח לשם חולין? אז ברמב"ם כתוב בלכות פסולי המוקדשים, פרק תתוו, הלכה י' פסולי המוקדשים, פרק תתוו, הלכה י' פוסול. שמעו, פוסול. בוידוס. דיאס מקדוש, פסולי המוקדשים, הנה. פרק תתוו, הלכה י' תראו, כתוב ברמב"ם ככה. חטאת ששחטה לשם זבח אחר, זה נקרא שלא נשמע, כמו ששחטה לשם עולה, או לשם אשם, או לשם שלמים, פסולה, כמו שביארנו. אבל אם שחטה לשם חולין, הרי זו כשרה ולא עלתה לבעלים. אמרתי, רמב"ן בראש השונה כותב אולו. והחזון איש כותב שהסוגיה שלו זה ממבוב. הרמב"ם פוסק בחטאת לשם חולין, כשר ולא עלה. כמו הגמרא בזבחים, דף ג' עמוד א'. בהלכה י' הפסח ששחטו במחשבת שינוי השם, בין ששינה שמו לשם זבח אחר, בין ששינה הוא לשם חולין, פסול, שנאמר ואמרתם זבח פסח הוא להשם. אז יש רמב"ם מפורש וכולם עומדים על זה, החופץ חיים בליקוט תהלוכס, הקרן נוירו בזבוכים באקדומה, בהקדמה בספר קרן נוירו בזבוכים, הוא גם מדבר על הרמב"ם הזה. והמרחשת בחלק א' סימן ז', והמרחשת אומר תירוץ שכתוב גם בתשובס בייס יצחוק, יש לפניי פה רבי יצחוק שמלקס, למברגרוב ביורדי סימן ווב, חלק א' יורדי סימן ווב, הוא אומר, הם שניהם אומרים, שני נביאים תמיד בתנאי, הוא אומר שהגמרא אומרת בדף ג' עמוד א' בזבוכים, שחטה לשם חולין כושר, שחטה שלא נשמע פסול. שאלת מראה למה? הרי למדנו בגיטין, שאם אחד כותב גט לשם אישה אחרת, אז הוא פסול. ואם הוא כותב גט לשם, לא יודע, לא לשם קריצוס, גם פסול. אז רואים שלשם חולין, אפילו לא לשם אישה אחרת, אתה אומר לשם אישה, אבל לא לשם גירושין, גם פסול. אז הגמרא אומרת, אל תערב לי גיטין עם קודשים. ולשון הגמרא הוא ככה, בקודשים, דל מהחר לשם חולין, נשאר סתומה. סתומה בקודשים כשר. בגיטין, דל מהחר חולין, נשאר סתומה, סתומה בגיטין פסול. צריך לשם. מה כתוב בגמרא? שאם אני שוחט לשם חולין, אז אפילו אם אני מוריד את החולין. אני אמרתי מקודם שיש שלוש דרגות בעניין שלא לשמע. מה הדרגה השלישית? זה גמרא בזבחים, מבם עמוד ב', לא לשם חולין, אלא משום חולין, משום חולין. למה? אז רש"י אומר, זה נקרא מתעסק. הוא חשב שזה חולין, הוא לא ידע אפילו זה אוי לא. שם זה פסול. אבל לשם חולין, חטאת כשר, פסח פסול, זה הרמב״ם. שואלים כולם, תמיד פסח וחטאת זה אותו דבר. למה הרמב״ם מחלק בין פסח לחטאת? אומר רבי סיצחוק בחלק א' ירודי סימן בו, והמרחש סימן זיים, שני אמרים, אתה יודע למה זה פסול? כי סתומה, כי דל מאח החולין, נשאר סתומה. סתומה בפסח פסול. ואמרתם פסח ולשם. ואמרתם זבח פסח. זה מה שהרמב״ם הוא כותב באמת, ואמרתם זבח פסח. דרך אגב, חסם סופר לא כתוב ככה. כדי שתאמינו, יש חסם סופר בדרושס, הנה, דרושס חסם סופר. חלק בייס דף רש עין א', שמו חסם סופר. עשו פסח להשם ככתוב וגומר. לא נעשה כפסח הזה וגומר, כי אם ב-18 שנה למלך יושיהו נעשה הפסח הזה להשם בירושלים. זה לשון הנביא. הנביא אומר ש-18 שנה לא עשו פסח, אבל אצל ימי יושיהו עשו פסח להשם. שמוך סם סויפר. הפטרת יום ב' בפסח. מלכים ב' חב ג'. אומר סם סויפר, למה כתוב עשו פסח להשם? עדיין פסח, מה עשו לבעל? מה אתה מחדש? שמות חסם סופר, יש לו אמר, דפסח שלא לשמו פסול, כי דכתיב להשם, זבוך עם דו זין. ומכל מקום לא באו לפרש שזובח לשמה. דסתמה לשמה קיימה.
סתומה בפסח כשר, סתומה קיימה. בעצם יש גמרא בזבוכים על זה, דף בייס עמוד בייס, אחר כך רגע. מכל מקום, בימי יאשיהו, מלך שעבד עבדי זורה, כמה שונים ולא עשו פסח, 18 שנה לא עשו פסח ועבד עבדי זורה יאשיהו. אם כן, אתה שעשו פסח, היה צריך לפרש לשמה, דסתומה לאו לשמו קיימה. הרי הוא עבד עבדי זורה, אז מה, סתומה אצלו היה סתומה לשם פסח? הוא הרי פה שישראל, אז שם צריכים לפרש שהוא עשה להשם, הוא אומר שם ספר. זאת אומרת, לכן אמר, עשו פסח להשם דייקה לשמה בפירוש, כי לא נעשה הפסח הזה שהיה צריך לפרש לשמה, כי אם בשנת 18 ליאשיהו נעשה הפסח הזה להשם דייקה. אז מה כתוב בכסף ספר פה? שסתומה בפסח כשר. רק אצל יאשיהו, שה-18 שנה הוא לא עשה פסח, אז הנביא צריך להדגיש, הוא עשה פסח להשם, כיוון שעד עכשיו היה בית דוד זורה, סתומה לא היה אצלו סתומה לשם פסח. אני אומרת, מה זה? אבל אין טוענים לו, פסח סתומה פסול. דרך אגב, אני הבאתי ראייה לשיטה הזאת, שמו טוב, הבאתי ראייה לשיטה הזאת, אתם מבינים למה הוא אומר? כי הוא אומר, כמו שגמרא אומרת שם בזבוכים, דל מאחה, חולי, נשאר סתומה, סתומה בחטוס, כשר, בפסח לא, זה מדויק, לא שונה רמב״ם, ואמרתם זה, אבל צריכים לומר, לא מספיק סתומה. עכשיו, יש לי ראייה מפורשת שדעת הרמב״ם ככה היא, זה הם לא מביאים, לא הבס יצחוק ולא המרחש, אז אם אין זין. רמב״ם במייסה קורבונויס, פרק ד' הלוכו י' וי' א', תשמעו רמב״ם. מייסה קורבונס, פרק ד' הנה כל הזבחים צריך העובד שתהיה מחשבתו לשם הזבח ולשם בעליו בשעת זביחה ובשעת קבלת הדם ובשעת הולכת הדם ובשעת זריקתו על המזבח שנאמר הוא בשר זבח תודעת שלמיו שתהיה זביחה עם שאר העבודות הארבע לשם שלמיו וכן שאר הקורבנות שמו רמב״ם ואם שחד ועבד שאר עבודות סתם ולא חשב כלל, סתמה. בעולה ובשלמים הרי הם קשרים. ועלו לבעלים, בא כסף נישנה ואומר, כתב בעולה ושלמים, משמע דווקא הנו עלו לבעל ושם חוי בו, ולא חטאת ופסח, והלטה, ובכולו סתמן כלשמן דמי, ועלו לבעל ושם חוי וצורך עיון. כמו עכשיו סופר, מה פתאום סתומה קשה בחולה, ומה אתה כותב הכל ושלומים? נשאר צורך עיון, אבס יוסף. אני אומר לא רבו ישראל, הרמב״ם סובר פסח סתום ופסול, כמו שהם אומרים, ולכן השם חולי פסול, ואמרתם זה בר פסח. איי, מים, למה הוא אומר רק שלום, מים חטוס? חטוס סתום מקשר, למה? לא יודע, תשמעו, למה הוא לא אומר חטוס? הוא אומר רק אוילו ושלומים, כי יש רמב״ם בהלוך י' א', וצורך שתהיה מחשבתו בשעת חיטת העולה לשם שישה דברים, זה המשנה בזבוכים מבוב, לשם הזבח, לשם הזובח, שהזבח לשם ברוך הוא, שיקטירו לאישים, שהקטרתו לריח בלבד, ושריח זה נחת רוח לפני הקדוש ברוך הוא, ואם שחט סתם כשר כמו שביארנו, והשוחט חטאת ואשם, צריך שתהיה מחשבתו לשם אותו החטא שבאו עליו. יש חטאת חלב, יש חטאת דם, אם אחד שוחט חטאת חלב, והוא לא חושב לשם חלב, אלא לשם דם, לא טוב. לשם אותו החטא. אז אני אומר ככה, מצד הלכות סתומה, חטאת כשר. אבל אין החטאים צו של סתומה. אין מצב של סתומה, כי הוא צריך להיות לשם אותו החטא. אז ברגע שהוא חושב לשם אותו החטא, זה כבר חושב לשם חטאת. לכן הרמב״ם לא מזכיר חטאת. אז אני אומר, עכשיו חוזר על דבריי. הרמב״ם קודם רק אוי לו שלומים, שאלה בסיוס אפצור חיון. לא. הרמב״ם מסובר שרק באוי לו בשלומים, בפסח סתומה פסול. כי כתוב ואמרתם, לשיטו של פסולה מוקדוש, כמו שהם אומרים. איי, למה הרמב״ם לא מזכיר חטאת? כי בחטאת גם סתומה כשר, אבל אין החטאים צריך לסתומה. כי יש הלכה מיוחד בחטאת שצריך לשם אוי סו אחת, אז היות ואת זה זה מעכב, אז אם הוא חושב לשם אותו אחת, אז זה כבר סתומה. אין מציאות של סתומה, כי הוא חושב לשם אחת. הבנתם? זה נפלא מועיד. אין! מצד הלכות סתומה יש! אבל זה אין איך תמצא, לכן הרמה לא מזכיר, זה מה שאני אומר. בכל העבודות, הרי הכל הולך אותו דבר, אין אחד שמחליק בעבודות. זה בשם אותה עבירה. ודאי, זה אומר הרמב״ם. אבל השואלת רד אחד אומר, לחשבת לשם אוי סו החטא שבו הוא אולוב. יש חטאת חלב, חטאת דם, יש איך אומר, שם כשפחרוף, מה זה לא זיין זיין? אני מסביר בלומדס.
הרמב״ם כתב אוילו שלומים, שואלה כזה מישהו, אני אומר, הוא בכוונה כתב, כי בחטוס לא מצד סתום, מצד סתום זה בסדר, אבל אין לכם תמצא כי יש על אחד זדיד לשם אותו אחת, ובפסח הוא פוסק שפסול, ולכן לשיטתו הוא פוסק שפסול, כמו שהם אומרים. עכשיו אני אומר עוד משהו, אני אומר דבר חודש, תשמעו, יש לי עריכות שלמה, דרך אגב, יש לי ראיה גם שתוספות בבובקמה, זה מציע רבה, תויסוס בובקמה, עין ווב עמוד א', יש פה בובקמה, חייב להיות, אני הכנתי פה, בובקמה, זה בובקמה? עין ווב עמוד א', יש תוספות שאומר שסתומה בפסח פוסול, לא כל כך שם ספר, כמו הרמב״ם, מאיפה יש תוספות כזה? הנה. אני מוכיח, זה לא שכתוב פורש, אבל זה ההוכחה שאין עליה תשובה. תראו, הוא יתווכח איתי. עין ווב, שלא אלה שם בעליהן, כתוב בגמרא פה. אומר תוספות, והוא הדין שלא לשמן. לא לשם בית, שלא לשמן זה אותו דבר. שלא לשמן זה קורבן אחר, ולא שם בית. זאת אומרת, אינה מי, ההוא נמי קורא לשלא אלה שם בעליהן, משום שלא עלו לבעלין משם חובה. ונראה, לא דוחק להמיד בנשפח אדם. ורבדים מדיוקמה כשנשפח אדם, משום דניחל אלה אוקמה בכל הקודשים שחייב באחריוסון, ובשלו היא לשם בעליהם, אם אחד שוחט שלו לשם בעליו, לא ימתקומה בפסח וחטוס, דמיפסלי שלו היא לשמון. אי אפשר בפסח וחטוס לכתוב שלו היא לשם בעליהם, שיהיה כשר, כי בשלו לשמון זה פסול. אני שואל למה, אבל בשם חולין, בפסח זה יהיה כשר, ובחטוס זה יהיה כשר. סימן שתוספות אומרים, בחטוס זה יכול להיות כשר, אבל אין נכדים זה, אבל פסח זה פוסול, לכן לא עם יסקומו, אין מצב שלא לשם ביילים, למה? לשם חולין, לשם ביילים, אבל לשם חולין, התירוץ שתוספות לומדים שלשם, שסתומה בפסח יהיה פוסול, לכן אין דבר כזה, גם תזור בכאן. עכשיו אני גומר עוד נקודה ושחרר את העניינים, תשמעו, מה אמרנו? מתי שוחטים פסח? אחרי התומיד, יוחר דובו, יש הגסרי, שומר רק בשחיטה, אמרנו רשי פסוחים, נגדו, כותב בכל העבודות, לא נפסל, אבל בכל העבודות, יופי. עכשיו אני אומר, מה הדין אם אחד לא שמע בקולנו, ושחט קורבן אחרי תמיד של בין הארבעים? יש הרי הלכה בתורה, עליה השלם כל הקורבנות כולם, ואם שמתם להם, אמרתי מקודם, יש שלוש דרגות, הדרגה הכי גבוהה זה יוחר דובו, הדרגה השנייה עליה אשלם, ואחר כך תמיד תדיר ולא תדיר. אז עליה אשלם זה מעכב, זה יותר חזק מתדיר. רק פסח גובר על זה, יוחר דובו. אבל שאר הקורבנות תמיד צריך להיות. אמרנו תוספות אומרים רק בהכתרה, דיברנו בקבעי הגיע וכו'. עכשיו אני אומר, מה הדין אם אחד לא שמע בקולנו, והקריב קורבן אחרי התמיד של בין הארבעים. לקח, תוידו. אחד הביא תודה, ארבעה להודות, הוא שוחט תוך אחרי תמיד של ארבעים, כשר או לא כשר? אז יש תוספותים בשס, מלא, מנוחס, יש גמרא במנוחס בעצם, אביי אומר למצווה, יש גמרא במנוחס ממתס עמוד בייס, אביי אומר למצווה, זה לא מעכב, אם שחטתי קורבן אחרי תמיד של ארבעים, זה לא מעכב, זה רק למצווה. יש כאלה שהכניסו את זה, אביי לשיטוסוי, כל מה דאמר רחמוני, יוביד מענה, הבעיה לשיטוסי, אבל זה יש סמסי ויש עריכות, אני לא רואה, עושים הרי יש דלת בחושב משפוט, עם ריטבו וריטבו ביומן, נון גימל, אם שייך בכלל בקוצ'י, מי עובד לא מעני, יש בסלבי, בסימן למד, שר המלך, שר המלך בחושב קובן פסח, פרק א', לא משנה, אני לא אכנס פה בעניין הזה, אבל זה יש כאלה שאומרים, אבל... יש מצב שאפשר. מה? קודם אמרנו שהקטוס אמון זה עד הבוקר. נכון. אז... עוברים על הלאה השלם, נכון. מה הדין? בין זה לזה, אפשר להכניס תוידו. נכון, אבל מה הדין אם הקטרתי את אמורי התמיד? ואחרי זה אני עושה קורבן, כשר או לא? על זה אני מדבר. אז יש תוספותים, יש גמרא במנוחס למצווה, יש תוספות במנוחס שמביא ראיה לאביי שזה ככה, ותוספות ביומה, יש ריטבו ביומה, דף חופטס עמוד א', לא הוצאתי אותו, יש פה ריטבו, אתם יכולים לראות את זה, שאומר זה פסול. כל קורבן שעושים אחרי הקטור הסיימורים של תומד פסול, ריטבו. יש מחלוקת רשי וטויספס בהוריות, דו דלת עמוד א', רשי אומר כושר, ותוספות אומרים פסול, הוריות. יש רשי בפסוחים נונחת עמוד ב', נונחת, לא נונטט, נונחת עמוד ב', שאומר פוסול. סתירה ברשי,
רש"י באוריות דף ד' אומר כושר, לא נפסל, לא יודע, באוריות? אני יודע שרש"י זה באוריות, אני לא יודע שזה לא רש"י, ואיסר נשא, אם זה לא רש"י אז זה מחלוקת ראשונים, בסדר, אבל אני לא, אצלנו כתוב רש"י, ואיסר נשא, בסדר, אני לא אכנס פה בנקודה, אני מציין רק, רש"י באוריות דף ד' אומר שזה כשר, ורש"י בפסוחים נ"ח אמנת פסול, ריטווה ביום מחובדת אומר פסול, מה שיטת הרמב״ם? אין. חכה. כתוב פעמיים, כתוב בוערב בין ארבעים, אז זה שני פסוקים. ודרך אגב, יש ריטווה ביומה נון ג' עמוד א', שזה בדרך סם סויפר, שאיפה שכתוב לשון של לאו, אז רובה אומר זה עצמו שינה כוזבלק בקוצ'ים. הוא לא ייכנס פה, תשמע טוב. חכה רגע, חכה, תשמע טוב. אבל בסדר, אז אני רוצה אבל לדבר מה שאני רוצה לומר, תן לי לדבר, אני לא נכנס לזה, תשמע אותי עד הסוף. אתה צריך להתעורר מוקדם, תשמע מה שאני אומר. תוספות בראש השונה, תוספות בראש השנה, למד עמוד ב', תוספות הראשון למעלה. הסוגיה היא שם נתקלקלו הלווים בשיר. המשנה אומרת פעם אחת העדים באו מאוחר, ושרו שיר של יום חול, ואז קידשו את החודש ראש השונה, ונתקלקלו בשיר, עושים שיר שיר של ראש השונה, לא שיר של יום חול. שואל תוספות, אני לא מבין, שיר מעניין אותך? זה חשוב, תגיד קלקול יותר חמור, הקריבו תמיד שבין ארבעים, העדים הגיעו אחרי מנחה, אי אפשר להקריב יותר קורבן. כי הרי עליהו עצם כל הקבל של כולם. ככה שואל תוספות בראש השונה, וגם בביצה דף ה' עמוד א', שתי מקומות בשעס, בית סהי עמוד א', ראש השונה למד עמוד בית. אתם שואלים, מבינים את הקושייה? מה אתה אומר נתקל? תגיד קלקול יותר גדול, שאי אפשר להקריב קורבן של יונטב. כי כבר הקריבו תמיד שבין ארבעים היום, והעדים באו אחרי בין ארבעים, אתה לא יכול להקריב, עליה אתם קוראים לו. אומר תוספות, לא חביבי, השיטה שלי שאם הקרבתי קורבן אחרי תמיד ארבעים, זה קשר בדיעבד. שמעתם? יופי. הרמב״ם מלכות קידוש החודש, פרק ג' הלכה ת'. שמע, שמע, אל תשאל לי עכשיו. רמב"ם בהלכות קידוש החודש. שמע, קידוש החודש. איפה זה? הנה, אני גומר בזה. יש לי עוד אריכות שלמה, אבל אני רואה שזה... שקולים. קידוש החודש, פרק ג'. שמו רמב"ם. בראשונה היו מקבלים עדות החודש כל היום 30. פעם אחת נשתהו העדים מלבוא עד בין הארבעים ונתקלקלו הלווים במקדש. במה? בשיר? לא, ברמב"ם לא כתוב דבר כזה. ונתקלקלו במקדש ולא ידעו מה יעשו, אם יעשו עולה של בין הארבעים שמא יבואו העדים ואי אפשר שיקריבו מוסף היום אחר תמיד שבין הארבעים. זה הלווים הכהנים. מה אתה מדבר? מה אכפת לי? מי? מה אתה מדבר? מה אתה מערב לי פה? מעניין אותי? נזכר כאילו במקדוש, הוא לא אומר הלווים. הגמרא אומרת בשיר. שואל תוספות, תגיד בשיר? תעזוב את הלווים! זרוק אותם לא יודע לאן. תגיד קורבן! אומר תוספות, זה כשר. אני מביא רמב״ם שהרמב״ם כותב שזה היה הקלקול, מה שתוספות שואלים. סימן שהרמב״ם לומד שהיא קורבן שמקריבים אחרי תמיד שבין הארבעים הוא פסול, כמו שיטת הריטווה ביום החפתת וכמו שיטת תוספות באוריות דף דלת, כי הרמב״ם כותב שהקלקול היה בקורבן והוא מספר מעשה שהיה, הוא לא כותב זכר ממה שהגמרא מזכירה בשיר, הוא כותב הקורבן היה בעיה ואי אפשר להקריב קורבן. אז לכם אני אומר, הדברים נפלאים. פסח עושים מתי? אחרי תמיד שבין הארבעים, זה הכל. אם זה פסח, אבל פסח ששחטו לשם חולין, לא עלה זה ודאי, כמו בחטאת. אז אם זה לא עלה, אז זה לא פסח, אז זה נפח לשלמים. אז אין לך יתר לעשות יוחר דובור, אז עברת על עליהו אשלם. מתי אתה יכול ויסטוס לעבור על עליהו אשלם? אם זה פסח, יוחר דובור. אבל אם זה לא פסח, זה לשם חולין, אז מקסימום לא יולו. אז אתה לא יכול להקריב, אז זה הפסול. לכן פה לשם חולין פסול. אתה יודע למה פסח שם חולין פסול? לא מצד סתום ממה שהם אומרים, זה אמרנו ראייה מהרמב״ם, אלא מצד אחר אטומית. אחר אטומית, תוספות אומרים ב5-7 מקומות בשעס שזה כשר, הרמב״ם לא לומד ככה. איפה הראייה שהרמב״ם לא לומד ככה? כי הרמב״ם כותב בקידוש החודש שהטעם היה מצד הקורבנות ולא מצד השיר. יש לו מועיד, חזק ביותר, מה אתם מדברים? הבנתם? טוב, אין זמן עוד להגודם משהו?
יש? טוב, וורד קצר. וואי וואי. חניש. יחדמן אספה סמס. גבלדי. מתי? היי שוואט. נו, כבר שכיוונתי. יש לי פה אספה סמס. בסדר, אבל לא כל שבוע. אבל רביד, אבל זה לא חלמתי על זה באמת. אז זה מן השומיים סימן, הגוטה סימן. זה הגוטה סימן. תשמעו. כתוב בפרשה, אוי, כתוב בפרשה ככה, בואי דוס, פרשה סבוי, נו, כתוב, כן, כשברוך הוא אומר למוישה רבינו, ויאמר לו פרו, או, לפני זה, ויאמר השם למוישה נטיעתך לשמיים והיא חושך, חושך, מכת חושך, על ארץ מצרים, וימש חושך, אוקיי? מכת חושך. ויית מוישה. הפסוקים ממשיכים גם מקנינו. ויחזק השם את לב פרעה ולא אבל שחם. ויאמר לו פרעה, לך מעליי. ישוב לך על תויס וראות פניי, כי ביום ראותך פניי תמות. ויאמר מוישה, כן דיברתו, לא אוסיף עוד ראות פניך. בהמשך, ויאמר השם אל מוישה, עוד נגע אחד אביא על פרעה ועל מצרים, אחרי זה ישלח אתכם מזה כשלחו קלה גרש יגרש אתכם. דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו, ואישו מאת רעוסו, כלי כסף וכלי זוב. ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. ויאמר מוישה, כה אמר השם, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בכור, מכת בכורות. אומר רש"י, שמעו רש"י, פסוק ד', אומר רש"י, פסוק ד', בוידוס. ויאמר מוישה, כה אמר השם, בעומדו לפני פרעה נאמרה לו נבואה זו, שהרי מי שיצא מלפניו לא הוסיף ראות פניו. הוא אמר לו ביום ראותך פניי. אז באותו מעמד שהוא אמר לו על החושך, ואז פרעה יחזיק את ליבו ולא הסכים לשלוח, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אז אני לא מבין. אתם יודעים כולם מה שרש"י אומר שם, שמוישה רבינו אומר, כצייסי אסעיר אפרוס אסקפאי. למה כצייסי? אומר רש"י, אני לא יכול להתפלל פה, מלאה וזורה. אז פה אתה יכול פה להגיד, הרי השכינה מדבר מתוך גרונו של מוישה. שכינה מדבר מתוך גרונו. ידוע, נועם אלימלך, פרשת מטות. נועם אלימלך, פרשת מטות. כל הנביאים התנבאו בכה אמר השם. מוישה מוסיף עליהם, זה הדובור. אומר נועם אלימלך, מה נפקא מינה אם כה אמר השם או זה הדובור? כה אמר השם, אתה אומר טוב, יש לפעמים אתה אומר שיעור, אתה לא מדבר לעניין, אז זה לא כה אמר השם. הנביאים אמרו כה אמר השם, דיברו טוב, אבל ראיה מהפסוק אין לי, אומר נועם אלימלך, אבל הם דיברו מצוין, מתקבל על הדעת. מוישה, יש לי ראיה מהפסוקים, זה הדובור אשר ציווה השם, שכינה מדבר מתוך גרוינוי. מוישה רבנו דיבר, הבאתי ראיה מהפסוקים למה שהוא דיבר, כך אומר נועם אלימלך פרשת מטות. אז שכינה מדבר מתוך גרונו. אז מוישה טוען שהוא לא יכול לדבר שם, הוא צריך כסי זוהיר. איך אתה פה יכול כן להישאר בתוך בייזר? אתה נמצא בתוך בייזר בית אזור אצל פרעה, שיש גילולים, ושם אתה אומר. ועוד דבר, אני לא מבין, כתוב פה לפני זה, ישאלו איש מישראהו ואישו מישראהו סו. אם זה גם נאמר בפנים, אז תגיד את זה, מה זה בוער פה להגיד את זה? תצא החוצה, ואז אתה תספר את הסיפור. ויש לומר, מה? אז אחד יגיד לי, אין מוקדו מוכו בתוירו. יכול להיות שבאמת אמר את זה אחרי זה. זה לא נכון, כי הגמרא אומרת בפסוך עם דבוב עמוד בי, שבפרשו אחס, מי דמוקדו מוקדו, מי דמוכו מוכו. גמרא בפסוך עם דבוב עמוד בי, פה זה בפרשו אחס. אז למה היה צריך לדבר את זה בתוכו? שכין לדבר את הגרוינו, מה הולך פה? הבנתם? אז אמרתי ככה, יש שפה סמס, זקותו תגן עלינו, היורצת שלו. ממש, מזכירים את דבריו, מה יש יותר טוב, סוף דב דבות בקבר ביום היורצת. שפה סמס בפרשה סבוי תוף ריש למד א', תשמעו מה שהוא אומר. אבי זקני החידוש הערים הגיד, כי מה שהיה צורך לעשר מקויס, למה צריך עשר מקויס? כשברוך הוא לא יכול לגמור אותו במכה אחת, במכת בכורות ולגמור את הזיבור, צריך עשר מקויס, מה יש? אז בא החידוש הערים ואמר, להסיר הקליפה וההסתר, שב שב שב, וההסתר מעשרה מאמרות לעשות אותן עשרת הדיברות, עד כאן דבריו. זה גרש טיקל. החידוש הערים אמר קצר, אתה יודע למה צריך עשר מקס? לעשות מעשרה מאמרות שבהם נברא העולם, נכון? משנה באבות, עשרת הדיברות. מה התכוון הסבא שלי?
מעשר מכות אני עושה עשרה מאמרות ועשרת הדיברות, מה כתוב פה? אמר הספוסמס, פירוש, כי בעולם הזה זה נקרא העלם דבר, נסתר, זה שעיקר חיות הכל רק אותיות התורה, המאמרים שנבראו על ידו, וזה שכתוב שנותנים שכר לצדיקים המקמים העולם שנברא בעשרה מאמרות. הרי משנה אומרת נותנים שכר, מה פירוש? כי התורה, הקדוש ברוך הוא הסתכל ברייסה וברו אלמו, אז באותיות התורה הוא ברא את העולם. העולם זה הסתר, יש הרבה קושיות, לא מבינים למה ככה ולמה ככה, ואנחנו במצב כבר 100 ימים במלחמה הזאת ולא מבינים למה הקדוש ברוך הוא מביא כאלה צרות צרורות, זה לא פשוט המצב. למה? הסתר פונים. אומר הספסמש, שמרו, זה נקרא העלם, העולם זה נעלם, לא מבינים. זוקטר פירוש, שהם יודעים ודבקים בשורש חיות הנעלם שעל ידי עשרה מאמרות. הצדיק יודע. זוקטר, ועל ידי כל מכה הסיר הסתר מאמר אחד ונעשים עשרת הדיברות. פירוש דיבור לשון הנהגה, כמו שכתוב, דבר אחד לדור. זה גמרא בסנהדרין דף זין. אז אומר הספסמש פשט בסבא שלו. אתה יודע, עשרה מאמרות נברא העולם, מאמר זה הסתר. אפילו אצל החבצקר, כשהרב היה אומר מאמר, המאמרים של הרבס הקודמים, זה צריכים ללמוד חזק, זה לא כך פשוט ללמוד את זה. זה ניסטוריה של טוירו, סיטרי טוירו. איך הופכים מאמר לדבר, להנהגה, לעשרת הדיברות, שזה הנהגה, על ידי העשר מקס. כל מכה הורידה מאמר אחד מעשרה מאמרות שנברא העולם. בראשית ברו, זה גם מאמר. כל מכה במצרים הורידה אסתר מהמאמר ועשה אותה לדיברות, להנהגה, שמובן. מוסיף הספסמס, כמו שכתוב דבר אחד לדור, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשומר גומך, ודיברת זה לא לדבר, ודאי צריך לדבר. דיברת תנהיג, הנהגה, דבר אחד לדור, זה גמרא בסנהדרין דף זין, תנהיג הנהגה של הקדוש ברוך הוא, בלכתך בדרך, בשור בך ומקומך, וכו' וכו'. ממשיך הלאה, הוא אומר, בדברו מעריב ערבים. הוא אומר, לפעמים, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא, קצת אני מבין, קצת אני לא מבין. הוא אומר, אל תיבהל מזה, בדברו מעריב ערבים, יש תערובת לפעמים, בהנהגה שלו, קצת מובן, קצת לא מובן. זה אומר, הספסמס פרשס בוי, גם בפרשס ואירו, בשנס תוף ריש למד היי, תנו לי רק לגמור, אני גומר, תשמעו טוב, אומר הספסמס, הנה תוף ריש למד היי, מוריז קניזל היה אומר, כי עשר מכות נגד עשרה מאמרות, ועל ידי זה באו אחר כך עשרת הדיברות, ואיתה בעשרה מאמרות נברא העולם, מה תלמוד לומר? כדי להיפרע מרשעים ולתת שכר טוב לצדיקים, בוודאי להיפרע מרשעים הוא פרעו, דכתיב בי ואני ועמי הרשעים, הוא אמר על עצמו שהוא רשע. דרך אגב, יש בראייה מהספסמס, הרי אין עודו מייסי מעצמו ראשו, אבל בפארוי כן, זה נאמר אצל יהודי, לא אצל גוי. אם הוא אמר אני ועמי הרשעים, זה לראש. אצל יהודים הוא אומר שהוא רשע, אין עודו מייסי מעצמו ראשו, אבל אצל... זה דרך אגב מהספסמס פה. ולתת שכר טוב לצדיקים היא התורה שנקרא טוב שניתן לבני ישראל. ופירוש זה כי קודם החטא היה, בקיצור, אותו בלומדס, פרשס ואירו, טוב ריש למד היי וטוב. עכשיו אני אומר ככה, מה כתוב בחידוש הרים בספסמס? שעל ידי העשר מכות, כידוע, כתוב בספרים הקדושים בזוהר, נגוף ורפו. כשברוך הוא נגף את מצרים, ובאותו מכה הוא תיקן ליהודים. ולכל בני ישראל היה אור במושבותם, במכת החושך. לא כתוב שלא היה חושך, היה כתוב אור. אז יש שם משמואל, אני הוצאתי אותו פה. שם משמואל. סורת שובר, הנה פה, ב... אני הבאתי אותו פה, לא עשיתי אותו פה? הנה פה, שם משמואל, בפרשה זבוי, שנס תוף ריש עינה למבה בשם הקוצקר, בשם הסבא שלו, מה נכון קוצקר? היה סבא, היה שבר דבני נזר, הוא מביא בשם הסבא שלו, הוא אומר ככה, הוא בעניין שאמר כבוד קדושת זקני מקוצק, ובעשר המכות שבאו על מצרים נתגלו עשרה מאמרות לישראל. בכל מכה ומכה מאמר אחד, ובחושך נתגלה לישראל מאמר יהי אור. עד כאן תורף דבורוב. דהיינו בדרך זה כיוון ששם אחד ישראל קיבלו התגלות אלוקית, מצרים ביטל כנל, ולא אמר שלא היה חושך, היה אור. דהיינו נגוף למצרים ורפו לישראלים באותו מכה. אז אמרתי ככה, איך הלך הסדר?
הספסמס, שם החידוש שערים, אומר שכל מכה הורידה מאמר. אז בראש הסבור הזה מאמר הראשון. יש כמה מאמרות, 10 מאמרות. יאור, והם אלוקים יאור, והם אלוקים. איך זה עבד? מלמעלה למטה, מלמטה למעלה. מה אני מתכוון? למשל, אני אומר, זה נעשה הסרס הדיברויס. הרי על ידי המכות, מהמאמר, שזה מאמר נברא העולם, זה אסתר, העלם דבר, נעשה הנהגה, אומר, זה החידוש שערים, גבלדינג. אז איך זה עבד? אנוכי השם אלוקיך, זה המאמר הראשון של הסרס הדיברויס, הנהגה. האם זה הוריד מכת דם, או זה הוריד מכת בכורות? אתה מבין מה אני מתכוון? אז מצאתי מהר"ל בגבורס השם, שגם דורך בדרך הזאת בפרק נ"ז, והוא קובע, הנה מהר"ל בפרק נ"ז בגבורס השם, שמעו רק דקה, הנה הוא אומר, בדיבור המתחיל, ועוד יש לך לדעת, כי כאשר הביא הקדוש ברוך הוא על המצרים המכות, היכה אותם בכל חלקי העולם, כמו שאמרנו שבאו עליהם מכות למעלה ולמעלה ובחלל העולם. כך היו באים עליהם המכות בכל חלקי העולם, וחלקי העולם הם 10, והם 10 חלקים שברא הקדוש ברוך הוא ב10 מאמרות את העולם, בששת ימי בראשית, ולכל חלק אחד מאמר אחד בפני עצמו, והם 10 מאמרות שבהם ברא עולמו. כי בראשית גם כן מאמר, כדי למסרת ראש השונה. ואף אגב שלא היו המכות באות, עליהם כסדר מאמרות שבהם ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, מפני שכל אחד ואחד סדר מיוחד. וזה לעניין הקעת המכה, תמיד המכה שהיא מלמעלה יותר קשה. המהר"ל אומר, דם מכה הכי פשוטה, צפרדע יותר חמור, קינים יותר, זה הולך מלמעלה למטה, הבנתם? עד מכת בכורות. זוקטר, ואין להביא מכה קשה ואחר כך שאינה קשה כל כך, כי זה לא מסתבר שקדוש ברוך הוא יביא מכה קשה ואחרי זה פחות. לא, זה הולך מהקל לכבד. זאת אומרת, ולפיכך היו עולים מלמטה למעלה, וזה שגורם שינוי בסדר מאמרות. מקום מקום תמצא המאמר שכל אלו המכות היו נגד 10 מאמרות. וזה ממאמר האחרון, ויאמר השם, הנה נתתי לכם כל עשב זורע זרע. המאמר האחרון של, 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 של בריאה סלולה, תשמע טוב. הנה נתתי לכם כל זרע זורע. כתוב במאמר שבראשית. זה המאמר העשירי שנתן השם יתברך לבעלי חיים פרנסתם ומזונותם, על ידי שהמזונות באכילתם שווים לדם. וכאשר הם דם, מהם יתפרנס הבעל חי. הוא אומר, זה נגד דם. אז מה כתוב? המשך המהר"ל באריכות. מה כתוב במהר"ל? שזה הלך מלמטה. דיינו, שמכת בכורות זה נגד בראשית בור אלוקים את השמיים ואורץ. ככה לפי המהר"ל. כי זה הלך ככה. הוא אומר, זרע זורע, נתן לאוכלם בעלי חיים, זה נתן להם דם, זה נגד מכת הדם. למצרים נגוף, ליהודים זה מרפא. וככה המהר"ל מעריך, דיינו, זה הסדר של המכות. אז אני אומר עכשיו ככה, יוצא, אם הדברים הם ככה, יוצא שהמאמר של חושך, שזה המכה אחת לפני האחרון, זה נגד לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. והסרס הדיברויס. למה משה רבינו היה צריך לצאת בצי סיסויר? מלאה עבודי זורה. על ידי אבל המכה, המאמר נהפך להנהוגה ונהיה ריפוי, אז לא יעבוד אזור הקיים. לפי המהר"ל שזה הולך לפי המכות מלמטה למעלה, אז במכת החושך, לכן משה רבנו יכול לדבר את זה בביישו של פרוי במכת החושך. תשמע חביבי, אני יותר לא רואה אותך, אבל תדע לך שהכל יסתדר, אני עוד נגע אחד מביא וגומר. ואז הוא אומר, שאלו איש המסרעוסו את כל הסיבור בתוך בייס פארוי. שאלתי, תגיד בחוץ. לא, לא צריך, אין עבד אזורס, זה הרי מתקן. לפי המהר"ל, נפלא מועיל. עכשיו צריכים לראות מה עם החשמל פה קרה, מה קרה פה. מה הסוף, זה הקליט או לא? כן, טוב מאוד, ברוך השם. השבוע הבא בשעה 8, תביאי כמה חבר'ה, מה קרה להם לאלה שלא רוצים לשמוע? נו, מה, יש מניין? הלוואי, נו, אז מי מתפלל מהר? התפללת מעריב? גם אני לא. מי לא התפלל? יש 6 מתפללים.